ככה שמי לא עוד גם בנים גם בנות אז בוא נחזור אחורה לשנות ה-40 שלא היה בארץ דברים מעניינים שכל דבר קטן היה פשוט יותר ואנשים היו שואבים מים מהבאר קונים קרח ברחוב, רוכבים על חמורים הולכים לבית הכנסת ושרים מזמורים שכר דירה היה נמוך, החשבון היה מוזל טוב מה אתם רוצים? לא היה בכלל חשמל לא היה כרטיס אשראי, היו הרבה פחות חובות דינוזאורים היו משוטטים ברחובות כולם לבשו טוגות, לא ידעו מה לסגר העולם היה נשלט על ידי יולי יוס קיסר לנשים לא היה בכלל כל השפעה טוב מה אתם רוצים? לא היה זכות הצבעה בנות היו מתנהגות כמו שצריך מולידות או תינוק מכינות עוד קריך היי שנים נפלאות עברו על ישראל ולחבוט אותן כל לילה אני מתפלל רק אם הייתי יכול בזמן לחזור אחורה וממש כמו בסירנות כל היום לקרות ההורה כל פוליטיקה, את מי זה מעניין? בכל מקום ציבורי, כבר אסור לעשן שואל אחת ג'ינג'ית איך קוראים לך אדמונית? למחרת עוצרים אותך על הטרדה מינית, הולך למסיבה מתחיל עם בחורה לא מספיק להסתובב ואז מביא לך דקירה תנו לי לחזור בחזרה לזמנים שהיה טוב עוקדים בסיבובים במעגלים ברחוב לעזוב את התקופה בשביל תקופה יותר טובה לשיר שירים על ציפורים, על ריקודים, על אהבה כל כך הרבה לחצים כבר אי אפשר לעמוד פשוט זרקו הכל הצידה ותתחילו לרקוד גם רזות גם שמנות גם בנים גם בנות